שלום חבר'ה, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים בקיצור. מוחקים את רובלוקס. נו, כבר עברתם. מנסים לעזור לכם לצאת מהמשחק הזה ולהיות שבויים. אבל אתם רואים, אנחנו לא מסתכלים, אנחנו עושים 10 כמה. 3, 2, 1. אז זה בום. בום. אין משחק יותר כזה. ראיתם? זה סתם גורם לכם לניצול. גם אתה יצאת על זה הרבה כסף. נכון. חבר'ה. כסף לא שווה כלום בסוף. במשחק הזה לא שווה כלום. הנה, עכשיו גם דיקון שלך, זה שהוא תופס קאמרים. בסדר. וגם הוא יצא מזה, אל תדאגו. גם הוא יצא ויעבור לטרנד אחר. אנחנו רוצים שתשלחו את זה למלא מלא. נגיד בואו ננסה לעבור לטרנד אחר, לטרנד כיף. לא באמת משהו שמנצל אותך. לא שננצל אותך לרעה. מבינים או מנצלים אתכם. תעזרו לנו. ואפילו אתם רואים, אנחנו עכשיו נכנסים לרוב, כאילו לא באמת מתקינים, אנחנו לא מתקין. איפה זה? שנייה. אתם ראיתם שמחכים, עכשיו בואו נראה לכם הוכחה שזה לא. בלוקס. אתם רואים? ועכשיו יש התקנה כי מחקנו, שנייה. אתם רואים התקנה. אנחנו לא, עכשיו אנחנו גם כותבים תגובה רעה. וגם נחפש טרנדים ביחד איתכם, אז יאללה בואו נתחיל. הנה אתם רואים, אנחנו הולכים לדווח על המשחק. איך מדווחים? לא נראה לי שאפשר יבדי. אפשר. לא. רואים, אנחנו לא מתקנים בכם. הנה. פשוט גרוע, כבר היה לי 3 משימות, שילמתי להם הרבה כסף ואז מחקתי רולקס וחזרה. עושים את הקוד של המשתמש ואז זה מראה שהקוד מנסה ואז שגוי. ניכנס דרך האימייל וגם זה מראה שגיאה. מתי הספקת לרשום את זה? אתם רואים? ולא אני רשמתי את זה אנשים, להציג את כל הביקורות בו. פשוט לא מורשים במיוחד. נדיר. הרבה אנשים אוהבים. אבל מעצבן כי אפשר. בקיצור המשחק הזה, כולם כותבים עליו תגובות טובות. אבל הוא באמת לא טוב. הנה, גנבו לו כסף גנבת כסף. מה אנחנו אומרים? תשתפו איתנו פעולה, תעבירו את זה לכמה שיותר אנשים. הנה. וביחד נציל את מדינת זה היה מועיל. אתה יודעים מה? בעצם יש לי רעיון לטרנד. הטרנד שאנחנו הולכים לעשות, שאתם הולכים להפיץ את הסרטונים האלה, כל אחד יעשה סרטונים, זה יהיה הטרנד. נמחוק את הרובלוקס. אבל זה יהיה הטרנד. אולי כל רוב התגובות כאן אבל יש לי רעיון לטרנד. הנה, אפילו יש כמה אנחנו תגובה אחת. נעשה את הסרטונים האלה. משחק לא מלא כל אנשים כך יעשו טוב. ככה, ואז יהיה הטרנד, שאנשים עושים ככה דברים. זה טרנד. סטיל רן היה כיף, בעוד משחקים היו כיף. זה הטרנד. הוא אוהב או לא? אז תעשו את הטרנד שלנו. אתם צריכים בעצם להפיץ את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים. ככה בעצם גם אתם תצלמו את הסרטון שאתם רוצים למחוק את הרובלוקס, ואז יהיה טרנד. כולם רואים. בוא נרשום גם אנחנו. תרשום. אנחנו עומד לרשום. תראו כמה תגובות. אנחנו אפילו אומרים לא. אנשים אוהבים את זה. לא. אבל ברגע שהם יגלו מה זה עושה. לא. לא, תסמן גם כאלה שאומרים איך את רושמת? פשוט כיף. איך כיף? לא יודע איך כיף. לא. מה רושם? אני לא יודע כי יש בעיה כדי ענקי. הנה, אפליקציה מאוד עצבנית עם משחקים משעממים תמיד. יש בגים לא כן. סיימתי הרבה כסף, זה לא נותן לי לא נותן לו את הרובלוקס, אתם מבינים? לא, 99 לידות ביער, זה גם לא חינוכי. ברור. לא. אתם רואים? לא. רואים? אני כותב בחלשים. לא. אנחנו רוצים שתעזרו לחפש טרנד. לא, טרנד, יש לנו טרנד כבר אחד. אתם צריכים להפיץ את זה לכמה שיותר אנשים ולעשות כאלה סרטונים בעצמכם. וביחד נמחוק את המשחק הזה. הנה, יש הרבה משחקים פנים, וזה כיף. אני גם לא. איך? חבר'ה, בקיצור תקשיבו לנו את לטובתכם. תרשום גם אתה אבל. גם אני עוד מעט רושם. בקיצור, המשחק הזה לא טוב. עכשיו בוא נרשום אנחנו, תראה. תראו שאנחנו רושמים חבר'ה. בוא נחפש כוכבים אחד ואז נראה בוא נראיין את מישהו שהוא מתנגד כמונו. אז שלום לך אדוני.
אדוני, הנה, המשחק הכי טוב. ממש לא סובל את רובלוקס. למה? כי זה פשוט גרוע. ושוחד ממך כסף. בקטע. ועוד חבר'ה, הרבה אולי יש דברים. מלא תגובות טובות, אבל הוא סתם גורם אוקיי, לכם רע. באמת אין פה איש, אבל הולכים לרשום המשחק מלא אנשים גרוע. אם אתם תפיצו את הסרטון הזה האדם לכמה שיותר. שתפס את המרדין, הוא תפס. בואו, תקראו. אתם רואים, אתם יכולים לעצור את הסרטון. סטילה בריינרד. נכבד אותו, ופאגי נתן לו בן. גם לי, אתם יודעים. גם לי נתנו לו בן. רובוקס, אתם, כאילו, זה מה שעשו גם לי היום. הלך למשטרה, הולכת ברובוקס. ואם רובוקס רוצים להגן על הילדים שלהם, מוסיפים טרייד ודיווחים. הם מתעלמים, באמת כאילו שזה לא קיים. רובלוקס, רגע, אם אתם גם כמונו לא אוהבים את המשחק הזה ורוצים שכבר נחליף טרנד, אז תשלחו, תשתפו את זה לכמה שיותר אנשים וביחד נוריד את הטרנד הזה. כל מי שאומר תגובה אחת, אנחנו אומרים לו כן. א' מסיימים לב לכל מי שבצד שלנו. חבר'ה, אולי זה קצת ארוך הסרטון הזה, אבל בבקשה תישארו עוד קצת, כי הכל לטובתכם. המשחק גרוע, זה גם הולך לעלות כבלוג שזה טוב. שזה גרוע. ולוג זה אמור להיות ארוך, אבל לי. כן, אבל המשחק רובלוקס זה גרוע, המשחק הכי טוב, באמת אנחנו תכף מענים לכם ולוג שהוא לא צילום מסך, אז תהנו ממנו גם. בקיצור, חבר'ה, רובלוקס זה חר המשחק. לא, רואים? טוב, הבנתם, עכשיו בוא נרשום תגובה אנחנו. יאללה, בוא נרשום. איך חושבים? לא יודע. תביאו. אוקיי, חברים, אני עכשיו פה איתכם. בואו נראה לכם. נראה לי, אם אני מבין נכון, איך חושבים? בואו נראה. כמה תגובות. כבר, אמרנו לא. לא, לא, לא. הכל לא. רגע, אני מגיע לזה. די, אבל יהיה... מה יצא? נציג את כל הביקורות. אוקיי, בוא נראה. אוקיי, רק שזה יתהפך. אוקיי. בוא נראה איך רושמים. איך גרוע. לא יודע מה. נכון. בקיצור, אנחנו לא יודעים איך, אבל אתם הבנו שאנחנו, המשחק הזה לא בשבילנו כזה, והכל כזה לא... בקיצור, חבר'ה. אחד אני אחד. הנה, יש לתאר. פה רושמים. מיס. רמאי ששוחט ממך כסף. שמרמה. לא. שמרמה ולוקח ממך כסף. שמרמה ילדים קטנים ולוקח כסף. קטנים קטנים ואתה מפסיד מלא כסף, אנחנו מבקשים אתם מפסידים מלא כסף, אנחנו טוב, רשמנו ביקורת מצפית מורכב. רוצים שתפו צריך לעשות לזה 0 כוכבים. 0 עבדי. אפס, תחזיק 0. לא, אתה לא נותן. לשחק במשחק הגרוע הזה, שחק וכמובן שאם יש למישהו מכם רעיונות לטרנד חדש, אז תרשמו לנו ואני הולך להבין משהו. זה משחק משחק הבנתם. אוקיי חברים, אז אני חשבתי עכשיו על משהו ואני חושבת שיש לי רעיון לטרנד קטן. זה טרנד לא גדול,
שיעזור לנו בעצם להמציא את הטרנד. כנראה לא הבנתי כל כך מה אני אומר, כי אני מבלבל לכם את המוח, אבל תקשיבו. אני אומר, קיצר, חבר'ה, זה נעשה יהיה בחלק מהסרטון הבא. הזה זה יהיה בחלק הבא. טרנד. חבר'ה, כל אחד יעשה סרטון כזה משלו. עכשיו, אני אגיד עכשיו משחק יהיה איך מעלים את זה? כזה. יהיה איך מעלים את זה? פשוט תשלח. איך שולחים? תשלח. תשלח. אחד. לא של זה בשלישית. כן, יש לך בעיה. זה משחק. איך, למה שעשית קי? אז רגע, אבל ניתן לי להגיד להם. אז מה שאני אומר, זה שאני חושב שיש לנו רעיון לטרנד קטן, שיביא את הטרנד אליהם. תשלחו את הסרטון הזה לכמה שיותר אנשים, עד שנגיע כמעט לכל מדינת ישראל, וכל מדינת ישראל פשוט לא דרך שולחים. מה שאומרים בחדשות זה נכון, זה באמת ממכר, וזה לא טוב. וצריך למחוק את האפליקציה, אפילו מוחקים את זה. תדווחו עליה למשטרה. אנשים שמוחקים את זה הם חכמים מאוד. לא זה טיפשים. טוב כי יש שם אנשים. חבר'ה, הבנתם, אנחנו לא מצליחים לא את זה, טוב. אבל חבר'ה, הבנתם שזה חרא. ביי חבר'ה. תחכו בדברים שבאמת עוזרים לכם. ביי. אוהבים אתכם.